זינוק של יותר מ-100% בביקוש לציוד אשפוז ביתי. קוראים בארגון יד שרה למשרד הבריאות להשתמש בשירותי האשפוז הביתי של הארגון כדי להקל על העומס בבתי החולים. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב למנכ״ל יד שרה, מוישי כהן. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז באיזה ציוד למעשה מדובר שמשמש חולים לאשפוז ביתי? בלוני חמצן, מיטות אשפוז, איזה ציוד אתם מספקים היום? רעיון האשפוז בית לא התחיל היום, אולי הוא חודד בקורונה. רעיון האשפוז בית התחיל כבר ביד שרה לפני שנים רבות, ולאט לאט העולם עובר לנושא של אשפוז בית, כי אנחנו מבינים שהיום אדם מחלים בצורה המהירה ביותר, טובה ביותר, וגם יעילה. בסופו של דבר גם למערכת הבריאות וגם לחולה עצמו ולמשפחה. וכפי שאמרתי, בסך הכל בתקופת הקורונה אנחנו ראינו שנושא של האשפוז בבית הוא חיוני, הוא נצרך. אפשר לומר שהמחלקת קורונה הגדולה ביותר היום בעולם היא ביד שרה. אנחנו השפזנו עד היום חולי קורונה, רובם חולי קורונה, בקהילה, 18,000 אנשים. וואו. שהיו בבית שלהם עם ציוד של יד שרה. עכשיו, זה לא רק חמצן. זה חמצן וזה מיטה וזה הפני המוניטור קרדיאלי. זאת אומרת, איזה ציוד רב. אני זוכרת שבגל הראשון באמת המליצו לאנשים להשתמש בשירותים של רופא מרחוק, מי שיכול להישאר בבית, ועכשיו בגל השני פחות יש מודעות לזה, נכון? נכון. אני יכול לומר שאנחנו, צוות משרד הבריאות ורשות השר היו לפני מספר שבועות, הגיעו ליד שרה. השר חושב שכן צריך ללכת לכיוון של אשפוז בית. לצערנו הרב, אמר הרב אורי לופוליאנסקי, מייסד יד שרה, שיש איזשהו נתק, נתק כואב בין צמרת משרד הבריאות, שמשום מה היום אומרת לאנשים, תקשו לבתי חולים. וחבל, אנחנו יושבים בבתי חולים, גם הרופאים אולי צועקים. אולי מהפחד שידביקו בני משפחה, כמו שהיה עידוד ללכת למלוניות לצורך העניין בהתחלה. אבל עדיין. בבתי החולים, לצערנו הרב, אנחנו רואים שהרופאים צועקים הצילו. היום אנחנו גם שומעים שקופות החולים צועקות הצילו. אנחנו רוצים לבוא ולומר, יש אפשרות להקל באמת על מדינת ישראל. היום אפשר לומר שמערכת אשפוז בית של יד שרה הצילה את מערכת הבריאות של מדינת ישראל. תארי לך שהיום 18,000 איש היו מגיעים לבתי חולים, מה היה קורה? עכשיו, זה מעשים שבכל יום יד שרה מוציאה כל יום עשרות מחוללי חמצן, בלוני חמצן, מדי סיטורציה, מיטות בית חולים. זה משהו שקורה, וזה קורה בעולם, והגיע הזמן שזה יקרה גם כאן בארץ. אתם מקבלים איזשהו סיוע ממשרד הבריאות על כל השירותים האלו שאתם נותנים לחולי קורונה? לא מקבלים סיוע, אנחנו מנסים, מקווה שמתישהו זה ילך, אבל אנחנו פה פנים שוב למשרד הבריאות. יש לנו פתרון. אגב, כל מי שמתעסק... למה בתקופה כל כך קשה, כשאתה אומר שאתם נותנים סיוע, נתתם ללמעלה לכמעט 20,000 חולי קורונה, למה לא לקבל סוג של סיוע גם ממשרד הבריאות? אנחנו מוכנים, צריכים שהם יסכימו. אנחנו מוכנים לקחת, בשמחה רבה, זה גם חוסך כסף למדינת ישראל, זה גם מציל חיים, חיים רבים, אנחנו יודעים את זה בצורה ודאית, היום אנחנו רואים כבר נתונים שאנשים מחלימים יותר בבית, מעריכים יותר חיים בבית, זה משהו שעובד ועובד טוב. ופה אני פונה למשרד הבריאות, בואו תאמצו את מה שכל העולם המודרני יודע היום. האשפוז בית הוא דבר שמציל חיים, הוא גם חוסך הרבה מאוד כסף. ימי אשפוז עולים הון תועפות לאזרח הישראלי. זה חבל. בואו היום משרד הבריאות, תחברו לרעיון לאשפוז הבית. הטענה של משרד הבריאות באים ואומרים, תקשו לקופת החולים, אנחנו רגולטור, לא יודעים לעבוד עם האזרח. זה לא רציני. מה זאת אומרת לא יכולים לעבוד עם האזרח? אנחנו במצב חירום. אנשים לצערנו הרב מתים יום יום עשרות אנשים. בואו משרד הבריאות היום. תחברו למשהו שעובד ועובד טוב שנים, ובמיוחד בתקופת הקורונה. כן, אז נקווה שהם ישמעו את הקולות האלו. אתם בינתיים תמשיכו עם העבודה הכל כך חשובה שאתם עושים. מוישי כהן, מנכ"ל יד שרה, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו...